הכנה לשינה. בזמן שיש לו בית קווים ביחד, שאז צריך להרים את קו ימין על קו שמאל, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, שפירושו שהקו של שלמות הנבנה על הלמעלה מהדעת, על הקו שמאל, שעל ידי זה קונים בחינת רצון לאהבת השם, שזהו הסגולה של למעלה מהדעת. כמו שאמר בעל הסולם, זה שהבורא רוצה שנעבוד אותו למעלה מהדעת, הבורא בחר זה הדרך, היות שהוא הדרך היותר מוצלח, שהנבראים יזכו לבחינת דבקות, ואז זוכים לבחינת שלום. כמו שכתוב, תהילים פ"ה, אשמעה מה ידבר האל השם. כי ידבר שלום אל עמו ואל חסידיו, ואל ישובו לכסלה. נמצא שההתקללות של בית קווים נקראת שלום, וזהו קו האמצעי בקדושה. רבש ב', מהו מבול מים בעבודה?